להכין את הנירות לכובד שבת להבריק הרצפות לכובד שבת ללחוץ הילדים לשטוף את הכלים להשחיז את הסכין לכובד שבת בינתיים זוז נזוז מהמטבח הכל לכבוד שבת שרון, אתה יכול להביא את מקצוע חומש? כן, בטח. לא, לא, זה ויקרא. זה סליחה. שרון, מה אתה עושה? אני עוזר לעצמי, ואהבת לרעך כמוך. למה לבד? רוצה שאני אעזור לך? שלום לכל מי שמפרגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה באמצע יום שישי. בפרשה שלנו מתרחש מהפך דרמטי בחומש ויקרא. עד עכשיו עסקנו בתורת כהנים. האנשים היחידים שראינו שהם ניגשים אל הקודש, אלה הכהנים. הם אלה שמקריבים את הקורבנות, הכהן הגדול הוא היחיד שניגש לקודש הקודשים. האדם הפשוט שרוצה להקריב קורבן, הוא צריך את הכהנים שיתווכו בינו ובין המשכן. בפרשה שלנו פתאום כתוב, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם קדושים תהיו. האדם היחיד, אם הוא רוצה להיות קדוש, הוא צריך לעבור דרך ארוכה מאוד, אבל החברה יכולה להיות קדושה. חברה שמקיימת בתוכה יחסים של ועבדתה לערכה כמוך, מפני סביבה תקום, גם הוכח, תוכח את עמיתך, היא חברה מתוקנת ויותר מזה חברה קדושה. ברוך השם, הגענו לארץ ישראל, עכשיו אנחנו מקבלים מחדש את ההזדמנות לחיות בתור מדינה קדושה ולבנות ממלכת כהנים וגוי קדוש. שבת שלום.